קטן למלך, כי אני האפס של העולם. יאללה קוסאומו, בפארק. בוא כבר. אני רואה את זה. הוא גם מכיר. תצלם אותי. דבר ראשון בפארק, אסור, ואני אומר אסור, להרביץ. אגב, רואים? בגלל זה אסור. אגב. בוא תצטלם איתי, תצלם אותי. מה אתה הומו? מה אתה מזדיין איתי? תמצות. מה אתה סוכה בלי עץ? אני כאן. אז בוא לפה, מה? טוב, בוא. מה, אני כלב? חוק אחד למגלשות זה אסור ללכת להיכנס מפה. אתה יודע למה? כי אז נתנגש ואני אסביר למה. בגלל זה הילד החוליגן הזה ברח. תראו את זה, תלמדו. קח את זה. חוק שני, מגלשות זה אסור. אסור לטפס על הצורה של המגלשה בצורה הפוכה. תסתכלו למה. חכו. אמא לי, יש לי פחד מים! תסתכלו, כי איך אני אוכל לתפוס? תסתלם. מבינים למה? כי אז לא נוכל לראות, לא נוכל לטפס בכלל. חוק חשוב מאוד לזה. איך קוראים לזה? למה? לדבר הזה. לא יודע. נדנדה! מה? זה לא, זה הזית שלי! שאסור, שזה מסוכן מאוד לקפוץ מהנדנדה. אתם יודעים למה? אתה יודע למה? למה? כי אנחנו יכולים להסתיין! מי שלא יודע למה צרחתי, נפלתי אחורה כי אני כאן. להסתיין! היי, לא! עכשיו משהו שזה מאוד מוזר. אסור, ובמשורש אסור לעשות מה שאני עושה. להיכנס לעגלה של התינוקות. ובמיוחד לעשות את זה. קוטי. הוא מזיין את התינוקת הבלתי נראית. מה אמרת? אתה מזיין את התינוקת הבלתי נראית. אתה דורך על התינוקת לבית משפט, קחו אותו. עכשיו תעזור לי לרדת. אין לי כוח. סתם, מה אני תינוק? מה אני הומו? ברור מה שכן. אתה מטומטם? קדימה, בוא. אין לי כוח. תראו אותו. תראו את העין שלו. על מה אתה מסתכל? דבר אחד מהדברים הכי חשובים זה לא לבעוט בתיקים ולעשות ככה מובן? כי אז יהיה משפט. והדברים הכי חשובים, לא בפארק, בכל מקום, לא לעשן. איכס. אני רציתי גמל, לא את הזין. תמות! ועוד פעמים, אסור לדגדג עם נוצה מהרחוב.
בכלל. כי אם אוויר חיידקים. מבינים. אני בינתיים שוחרר. אביב, לא שומעים אותך מכאן. מה? לא שומעים אותך מכאן. תצעק. מה בזין שלי? אחד הדברים שאני הכי אוהב לעשות פה זה לעשות ספורט. נחזור אליכם שאני אקום מהנדנד. אתם מבינים מה אני הכי אוהב לעשות? זה להתאמן בקללות. תספרו כמה שניות, כמה אני יכול לקלל, וכמה יותר קללות שחוזרות על עצמם. אוקיי. 1. מוכנים? כן. הומה מטומטם, מזדיין, הומה, 3. בן זונה, כוס אמא שלך, כוס אבא, אתה מטומטם, אמא שלך זקנה, אבא שלך מטומטם, אתה מזדיין, ונגמר. 8. 9. נגמר, אמרתי. 10. אאו. שובר את המצלמה. תפסיק כבר. טוב חבריי, סיפרתי לכם את כל החוקים, ואז זה סוד, אני אזדיין איתכם. אני אפס, אין זמן למלך, כי אני אפס. שלום!